בוקר טוב, אנחנו מקיימים דיון של הוועדה המיוחדת לפיקוח על תהליכי הסרת חסמים ומעקב אחר הביצוע והחלטות הממשלה. נושא המעקב שלנו זה החסמים בחידוש נהלי פטור ממיסים עקיפים על ציוד המגיע לישראל כתרומה מחוץ לארץ בעקבות המלחמה. אנחנו עשינו דיון קודם, ראינו שהמלחמה נמשכת, ראינו שהצבא הולך לחפש ציוד ותרומות, אנחנו רואים את זה עכשיו. אתמול פורסם שלוחמים הלכו לבקש מדייגים בכנרת רשתות דייג להגן על עצמם מפני רחפנים. וגם היום אנחנו איבדנו חייל מרחפן נפץ. בשבועות האחרונים רחפני הנפץ הם האיום הכי גדול על חיילי צה"ל בצפון וכיתות כוננות ואזרחים, והם גובים חיי אדם, ואנחנו צריכים לצייד את החיילים האלה ברשתות הסוואה ורשתות דייג להגן על הראש שלהם מפני הדבר הפרימיטיבי הזה שגובה חיים, שעוד לא התגברו עליו ולא פיתחו משהו שמגן על חיילים מפני רחפנים שיש להם הולכה וניווט באמצעות תיל שקשה לשבש את התדרים שלו. הדבר הזה נידון גם בוועדות סודיות שהובלתי בחוץ וביטחון בבניין הכוח כבר לפני שנתיים. לצערי לא לקחו את כל הפיתוחים ואת המאמץ היצירתי מערכתי להביא פתרונות להגנה על חיילי צה"ל. ואנחנו ביקשנו לפנים משורת הדין, גם מרשות המיסים, גם ממשרד האוצר וגם מחברת אל על, לייצר מצב פעיל ואקטיבי של דברים טובים שהם עשו במלחמה. ואז מישהו רומז לנו שאין מלחמה. אם אין מלחמה, אז איך נהרגים חיילים בגבול כל שבוע? ואם מישהו מכחיש שיש מלחמה, אני רוצה להבין למה הוא עושה את זה. ומה כואב לרשויות המדינה לשמור על מעשה טוב שהם עשו. מה כואב לרשויות המדינה לאפשר לקהילות ואנשים טובים בעולם, יהודים ונוצרים שרוצים לחזק אותנו באמצעות תרומות ומעשים טובים. בנינו מנגנון אפקטיבי ואנחנו סוגרים אותו לפני הזמן. אז אני רוצה תשובות מהנציגים של משרדי הממשלה, מי שנמצא. טוב, אני לא הייתי אמורה לעמוד כאן היום. אני אזרחית מהמניין, אבל כשחיילים מבקשים עזרה, אי אפשר... דליה. אי אפשר להישאר בצד, כן. טוב, אז קודם כל שלום. תודה רבה על הזכות לעמוד כאן. אני דליה דרי, ראש עמותת אמת ציון. ב-15 שנים האחרונות עסקתי בהסברה בעולם. מאז ה-7 באוקטובר, כשהמציאות השתנתה והגיעה זעקה אמיתית מהשטח, כן, מהחיילים, הבנתי שצריך לפעול. הרגשתי שאין לי ברירה. אני עובדת די קשה בהתנדבות כבר כ3 שנים. זה התחיל מדברים בסיסיים כמו אוכל, והמשיך במהרה לציוד מדים, מעילים וציוד טקטי. אני פועלת כאדם שאכפת לו, כן? כאחד שרואה בכל חייל ילד של מישהו, ילד של כולנו. ומה שחשוב להבין, הצורך הזה לא נעלם, הוא רק הולך וגדל. המילואימניקים, כיתות כוננות, הביקוש רק ממשיך, והחיילים עדיין צריכים אותנו. בלעדיהם לא תהיה לנו מדינה. בפועל מה שאנחנו עושים היום כעמותות וכאזרחים, זו עבודה שהייתה אמורה להיות של המערכת, של הצבא, של הממשלה. אבל אנחנו לקחנו אחריות, נתרמנו לעשייה, ואנחנו עושים זאת מכל הלב, מתוך אהבה אמיתית לעם שלנו וללוחמים שלנו. זה לא עניין של נוחות, זה עניין של חיים. וכשמדובר בחיים של הלוחמים שלנו, אין מקום לפשרות. ולכן הבקשה שלנו היא לא מותרות, היא לא בקשה מוגזמת, היא בקשה בסיסית, מוצדקת והכרחית. אני קוראת פה
לממשלה להמשיך ולתמוך בנו, במיוחד בנושא המיסים על ציוד שמגיע מחול, בתקופה כל כך קשה שבה כל פריט יכול לעשות הבדל אמיתי בשטח. הקלות במס אינן תמיכה בנו, כן? אלא תמיכה ישירה בלוחמים שלנו. אל תכבידו על מי שבא לעזור, תנו לנו להמשיך לתת. תנו לנו להמשיך לתמוך בלוחמים שלנו, ללא חסמים מיותרים. בנוסף, גם מבקשת להתייחס לנושא עלויות השילוח האווירי, כן, כמו שדיברנו כאן. לאחרונה חלה עלייה משמעותית במחירים, והדבר מאוד מקשה על היכולת שלנו להביא ציוד חיוני מחול בזמן ובכמות הנדרשת. במצב הזה אנחנו נאלצים לשלוח ציוד, הארגון שלי, כן, באוניות. המשלוחים לוקחים לעתים חודשים והחיילים צריכים לחכות. במקרים רבים הם כבר משתחררים לפני שהציוד אפילו מגיע. זה יוצר תסכול אצל החיילים, זה יוצר כאב. לכן אני פונה גם לחברת אל על, שלא נמצאים פה, כן? שיהיו שותפים למאמץ הלאומי. סייעו לנו להמשיך ולהביא ציוד שהלוחמים שלנו זקוקים לו. זו אינה תרומה לעמותות, כן? זו תרומה ישירה לביטחון של כולנו. מאחורי כל ציוד שאנחנו מביאים יש לוחם. מאחורי כל לוחם יש משפחה שמחכה לו שיחזור הביתה. אז בואו נעשה את המקסימום כדי שזה יקרה. תודה רבה. תודה לך, דרי. דברים מהלב. בבקשה.